עם סופת שלגים סוערת וכניסה חופשית for life ל-USA. לתומנו גם חשבנו שעם אנגלית שפת נולדנו, לא ממש גילינו רק הרבה אחרי. ומאז שיקומים הם חיינו, רוב הזמן מתקיימים במקביל. אין שום צורך בגישור, אם רק תאכל בפה סגור. אתה חייב לי כבר 200, מסתפר פה כל יומיים, הוא משאיר לי לסדר את הבלגן. לחלוק איתך ארון זה בסה, הבגדים שלי הם קלאסה, לא חולצות של ברצלונה מהגן. בכל בוקר מפעיל השכמה, הוא מפריע לי באמצע חלום. בוא אתן לך עצה, בית ספר זו רק המלצה. לנו לא נשאר המון, קיבלנו בית ופזמון, כי כבר שנים בבית לא ממש גרים. רואים אותך קצת בסופש, בבני עקיבא למגרש, וצמודים אליך כמה חברים. הארי פוטר בכל זאת קראת, ואבא לא מאבד בו תקווה. אתה הצ'אנס האחרון לאיזה דינור בשריון. עכשיו תורך הגיע, מי חשב שעוד נשקיע, סתם ברור שכן יא אח קטן כוכב. אתה אחלה גבר גם, חתיך ספורטאי מצחיק חכם, מזל טוב אוהבים אותך יואב. מה קורה אחותי? בסדר, מה, יכול להיות שהמשפחה של יואב ויובל לא הזמינו אותך להצטלם איתם בסרטון בר מצווה? יואו, את מבינה מה זה? איזה חוצפנים, תקשיבי, סבבה, זה שבוע שלא נפגשנו, היינו, כאילו, התחתנו, הכל טוב יפה, אבל תעשו בשבילי מאמץ, כאילו, סבבה, אני חלק עכשיו, תגרמו לי להרגיש חלק. מבינה מה זה? התחתנת נראה לי עם המשפחה הלא נכונה. צודקת, מה אני אגיד לך, באמת, חוצפה. אני חושבת שאת חייבת לדרוש מהם פיצוי ודחוף. אני על זה, מה אני אגיד לך, באמת, זה מביך אותי להגיד את זה אפילו. לא הזמינו אותך לסרטון, זה קורה. טוב, אתה יודע, יאללה. נדבר איתך. ביי.